שאת בעצם איזה חקירה פנימית אני עושה? רגע, לפני שאנחנו מגיעים לחקירה, אנחנו מבינים שמחשבה לא שואלת אם זה בסדר להופיע, להיות ולהיעלם. הרגש שמתלווה כתוצאה מהזדהות עם אותו, אותה מחשבה, מופיע, מתחיל, נשאר לרגע קט ונעלם. כלומר, הם חולפים. עכשיו, מה הגישה שלי למשהו שחולף? היא מהותית. א', להבין שאין לי שליטה בזה. אין שליטה כי הרצון לשלוט בזה אומר, אני נכנס למלחמה, למשהו שפשוט קורה, גם אם אני אלחם איתו, זה לא משנה אותו. זה אומר, גל מגיע, לא משנה מה אני אעשה מול הגל, הגל כבר הופיע, הוא יש לו את האנרציה שלו, והוא ייעלם. זה לא מעניין אותו בכלל. איך אני אתייחס אליו? זה אומר, מה שנדרש ממני לעשות מול הגל הזה, זה להתמזג איתו, לא להילחם איתו. להתמזג איתו זה אומר, א', לזהות אותו, ולדעת איך אני תופס את הגל איתו. מה זה אומר? כשמופיעה המחשבה, זה כשאני בא לבחון אותה, אני בוחן אותה לא כי אני רוצה שום דבר ממנה. אני רק מתבונן ובודק אותה. ברגע שאני רוצה משהו ממנה, זה או להיפטר ממנה. כן? נכנסתי למלחמה. נכנסתי למלחמה, בעצם כרגע אני במצב של אני נלחם נגד זרם שהוא הולך לנצח בכל מקרה. כן? כי ברגע שאני נלחם באשליה, היא מלכתחילה לא ממשית, וזה שנלחם באשליה הוא אשליה בפני עצמו. זה מה שגלבר אותי. כל היום אומרת, אבל זה אשליה. כאילו, מה יהיה שם? וזה... אז מה שקורה ההרגל הוא שהאשליה בעצם לא רוצה לחוות תחושות מסוימות והיא לא רוצה לחוות או לחוות מחשבות מסוימות שמופיעות. הרי היא בתגובה גם לתחושה וגם למחשבות שהיא מקטלגת כמשהו שהיא לא רוצה. כן? תמיד היא עושה את זה אחרי. שהמחשבה תהיה בתגובה אחרי שיש את התחושה. והיא תהיה בתגובה למחשבה אחרי שהיא כבר הופיעה. היא אפילו לא שם, היא הופיעה. היא כמו נוצא, באסתה מופע, נעלמה. עכשיו מחשבה אחרת בתגובה על משהו שהוא כבר איננו. עכשיו, למה זה נראה שזה ישנו? רגש. חוויה פיזית, המחשבה כבר, היא הופיעה, היא הייתה שם הזדהות, יצא רגש, היא נעלמה, כי כבר מחשבה אחרת הופיעה שהיא לא רוצה את זה. עכשיו מה נשאר? התחושה. בגלל זה שיתפתי. הרגש זה קומה ראשונה, המחשבות זה קומה שנייה. ברגע שזיהיתם את הקומה הראשונה, אל תישארו שם, תעברו לקומה שנייה, תעבדו עם המחשבות. תעזבו את הגוף. כשאתה אומר רגש, אתה מכיר בזה גם את התחושה? או שזה תחושה רגש מחשבה? אז כשאם זה תחושה, רגש זה רק תגובה פיזית למחשבה שמאמינים שהיא אמיתית, ותחושה יכולה להיות רק מקטלוג של מחשבה, בלי הזדהות. כלומר, אפשר לחוש את התחושה של כף הרגל נוגעת, רק ברגע שאת מקטלגת יש תחושה, רק אולי אין תגובתיות לתחושה, והתחושה לא נבעה כתוצאה מתגובת מזדהות, רק מקטלוג. כן? כי כמובן שהתנועה תהיה מחשבה שמקטלגת, אז יש תחושה, ואחרי זה יש תגובתיות. מה שיכול להיות זה קטלוג, תחושה, אין תגובתיות. או הזדהות, קטלוג, תחושה, תגובה.
כן? זה בדיוק הסדר, אם מתבוננים בפנים, זה בדיוק ככה קורה. עכשיו, זה נראה שזה קורה הכל ביחד בו זמנית. כשאתה הופך את זה לקומות, אתה הופך את הסדר. זאת אומרת, אתה עושה את זה מבחינת כאילו החשיבות של הדבר, שרגש ובמחשבה אתה יכול לטפל, אבל בעצם זה הפוך, כי קורה את המחשבה ואז ישנו הרגש. נכון, רק אני לא רואה את המחשבה. אז בגלל שאני בא כבר מבחוץ פנימה... לא, כי אתה הופך את הקומות בעצם. בכוונה, כי אני בא, אני על הקרקע, אני כבר מגיע מהקומה הראשונה, יש לי לעלות לקומה השנייה. אני כבר יצאתי מזוהה עם המחשבות, ומאמין שאני חפץ, אובייקט, והאובייקטים אמיתיים, משם אני עולה למחשבה. הרי אני לא יכול, בקומה הראשונה אני מאמין שאני אובייקט פיזי, והאובייקטים הם ממשיים. רק כשאני עולה לקומה השנייה, אני קולט שכל האובייקטים הם מחשבות מנטליות בתוכי. כן? רק מקומה שנייה. בקומה הראשונה אני לא יכול לראות את זה. אני מזוהה עם האובייקט. וזה אומר, העולם הוא ממשי מבחינתי, אני בכלל לא קולה שהעולם הוא הקרנה מנטלית במחשבה בתוכית. זאת אומרת, רובנו נמצאים בקומה הראשונה. זה קטע, כי אנחנו מדמיינים שאנחנו בקומה הראשונה, ואנחנו מזוהים לגמרי בקומה השנייה. נכון, כי אנחנו חושבים שאנחנו חושבים כל הזמן. כן, כן, יש רק קומה... רק קומה ראשונה. שנייה. מה זה שנייה? המחשבות. כן, פה אנחנו. יש רק את הקומה הזאת, היא רק משום מה אני מדמיין שהקומה הראשונה היא משפיעה עליי, היא הממשית, וזה עושה כיסוי שהקומה השנייה היא היחידה שיוצרת את זה, היא גורמת לכל התעתוע הזה, וההזדהות היא שם, לא בכלל בקומה הראשונה, והקומה הראשונה לא משפיעה על הקומה השנייה. אז מה השאלה הייתה? זה לא תעתומה שהקומה הראשונה לא משפיעה על השנייה. זה לא תעתומה שהקומה הראשונה לא משפיעה על הקומה השנייה. כי הקומה השנייה יצרה את הקומה הראשונה. נכון, רק זה בעצם תעתומה. כי זה נראה כאילו. זה נתפס אחרת. כן, זה נתפס הפוך, זה נתפס. הפוך, כאילו הרגש מנהל את המחשבות. כן, שבגלל הרגש יש לי מחשבות מסוימות. ואני לא מזהה שהזדהות עם מחשבות מסוימות יצרו את הרגש הזה בכלל. ובכלל הרגש, נחזור אליו, הוא דמיוני. כי המחשבה היא דמיונית. כל מה שהיא יוצרת זה עוד דבר דמיוני. רק בגלל שאני מזוהה כגוף פיזי, אני מאמין שזה אמיתי. לכן אין רגש אמיתי ואין מחשבה אמיתית. רק קשה לתודעה להבין את זה, זה גם אומר שאין בכלל סבל אמיתי. אין, אין סבל. לא יכול להיות. ברגע שאני מאמין שיש סבל, זה רק בגלל דבר אחד, אני מאמין שהמחשבה היא אמיתית. לא בגלל שום סיבה אחרת. אז אנחנו נקרא איזה קטע, ואז... רציתי להגיד משהו כשדיברת עכשיו על הסרט, שמאוד, אני מאוד אוהבת לשבת בסטילנס כדי לראות כמה מהר הכאב הוא דמיוני. כי מופיע כאב בגוף, נורא מהר, הוא דמיוני. ואתה מחזיר אותי לה, במחשבה לפטרית, ששם הוא שרש. גם אפשר לראות שלא סובלים בגלל כאב, שזה תחושה במחשבה. שיפוט בכלל. הסבל מתחיל כשרוצים משהו אחר. כלומר, כל רצון שזה חלום יוצר סבל. כל חלום בעצם הוא... שורש הסבל.
אם נחזור להרגל, אז אחד ההרגלים זה להזדהות עם המחשבה כאני ולהאמין שהמחשבות הן אמיתיות. ועוד זה לתפוס את עצמי בצורה מסוימת ולהאמין שזה אני. כלומר, אני, יש לי הרגלים כאלה וככה אני מתנהג ויש אני. ואז ברגע שאני נלחם לנסות לשנות ההרגלים, אני בעצם מחזק, אני ישות נפרדת, קיימת ואמיתית. כן? בגלל זה אני חושב לנסות לשנות הרגלים זה חסר סיכום. זה לא בשחרור מי שבאמת רוצה להתעורר מהחלום. כל עוד הוא מנסה לשנות הרגל, א', יש לו איזה רעיון שזה אמור להיות אחרת, ויש אני שיש לו הרגלים, ועכשיו הוא ייצור אני חדש עם הרגלים שונים. הוא משמר ישות דמיונית שלא קיימת מלכתחילה. היא לא קיימת מלכתחילה. אז אותה גברת בשינוי אדרת, היא רק שינתה את המופע. אוקיי, אז בעצם כשאתה אומר להתמזג עם זה, עם ההרגלים הקיימים, זה אומר כשהם מופיעים. אני רוצה לתרגם את זה פשוט כשהם מופיעים. לא להילחם עם זה, להתבונן את המחשבות. זהו. גם אם זה ייראה שאותם הרגלים ממשיכים, בינתיים תתעסקי מי חושב את זה ומי אני ללא המחשבה הזאת, וכשאני מאמינה למחשבה הזאת, מה זה גורם לי להרגיש. ואז זה פרקטי. מאוד. כי פה היה לי בלבול מאוד גדול. חזרה להרגל של ההנקה העצמית. היו לי חלומות שצצו ועלו מאוד מאוד ויביד, שבדרך כלל היו לוקחות אותי לסרט ליום יומיים, ואיך שפתחתי את העיניים, התחלתי לשאול, לעשות חקירה. מי זה שחשלה, מי זה... מהר מאוד יצאתי מזה. זאת אומרת, זה חוזר בגלים, אבל זה כל כך לא נוגע כמו שנגע בעבר. הגלים האלה שמופיעים, זה תהליך של דיטוקס, ניקוי. ברגע שהם ייצאו מספיק, וזה אני לא יודע מה זה אומר, כי לאחד זה פעם אחת וזה לא מופיע יותר, ולשני זה יופיע כמה פעמים כי זה טעון. ברגע שזה יתאפשר לצאת, ואחרי זה רק תבחני את כל הרעיונות שנובעים כתוצאה או סביב זה, אז זה בעצם משתחרר, וברגע שזה ישתחרר באופן מלא, זה לעולם לא יחזור. לעולם לא. זהו, זה נגמר. כי זה... כן, היה... לקוד. כן, לגמרי. תודה רבה. יכול להשתחרר ולא לחזור? בטח. אחרת זה לא שחרור אמיתי. אתה מדבר על להשתחרר ולא לחזור, זה הכוונה נורא מנה שאני לא... אין הזדהות, אין אני. עד אז זה לא אפילו... עד אז זה יהיה חלקי, כי זה ינוע. כי זה בין לבין. וזה קורה גם בשינה עמוקה, בין שינה עמוקה למצב ערות. זה אומר, יש שם עדיין גוף סיבתי, שזה עדיין משמר את זה. שזה, יש עבודה או שזה כאילו משהו שאתה עושה אותו בעצמך? כל החקירה לנוח בתוך עצמך, בנושא שורף. אוקיי, בואו נעצור רגע את הקטע הזה.